ניתוחי החלפת מפרקים מתבצעים בקרב אנשים המתמודדים עם מוגבלויות תפקודיות וכאבים עזים במפרקים כתוצאה ממחלות, שחיקה, טראומה, שינוי מבני או נסיבות אחרות בהן נפגע תפקוד המפרק. אמנם, רוב הנזקקים לניתוח הם מבוגרים, אולם גם צעירים נקלעים למצב בו ניתוח החלפת מפרק נחוץ להם. אז על המאפיינים הגורמים והשכיחות של החלפות המפרקים, בסרטון הבא. מרפק הוא יסוד של הגוף שמחבר לפחות שניים-שלושה עצמות ויש לו תפקיד מאוד חשוב בגוף, כגון בתנועה וגם לתפקוד וגם יש את היכולת לשאת מסע בעומס רב בלי לפגוע לשחיקה של הסכוס. כמובן שיש גורמים שמסייעים לעשות שחיקה בכל פרק, למשל טראומה, חבלה בפרק שבר, פריקה, דימום מתוך הפרק, זה יכול לגרום שחיקה של הפרק בעצמה. יש מחלות רמטולוגיות שיכולות גם לגרום בעיה בפרק. אוסטיאופורוסי שיכול לגרום גם בעיה של שחיקה של, של הפרק. שינויים של הציר שיכול לגרום שהכוח עובר במקום הלא נכון וגורם למשך הזמן לשחיקה. של אסחוס, מה שאנחנו קוראים מחלה ניוונית, ובנוסף זה רוח חיים של החולה, זה מאוד מאוד חשוב, יש חולים שבאמת, עוד למשל עודף משקל או שתייה מרובה של אלכוהול, אנחנו יודעים שזה פוגע בפרקים. בכל הבעיות האלה, כל הגורמים האלה, יש פתרונות, אפשר לטפל באופן שמרני על ידי תרופות כמו משכי כאבים, תרופות אנטי-אינפלמטוריים, ‫זריקות של קורטיסון, ‫זריקות של ירולוניק אסיד, אפשר גם לעשות, לשנות את החיים של החולה, אבל הדבר הכי חשוב זה פיזיותרפיה, הידרותרפיה, ‫עיסויים, זה משפר את העניין של החולה. בדרך כלל, רוב של החולים מסתדרים עם זה, אבל אם יש חולים כאלה שלא מסתדרים עם טיפול שמרני, אפשר להציע טיפול ניתוחי. ‫השחיקות של המחלה הניוונית של הפרקים, זה יותר שחייה מעל גיל 50, כאשר מתחיל להופיע יותר אינטנסיבי מעל גיל 60. ואז, אם אנחנו עושים טיפול, אם אנחנו עושים צילום רגיל של הפרקים, רואים שיש כבר סימנים ראשונים של המחלה. כאשר רק 60-70 אחוז של החולים האלה סובלים מכאבים. לכל החולים שציינתי קודם, אפשר eh, להציע באופן מיידי טיפול שמרני מקובל. אם באמת הטיפול השמרני לא עולה על הגל של הנכון, כמו שאנחנו אומרים בשפה רפואית, אפשר לשפר על ידי טיפול ניתוחי, שזה נושא מאוד, שסיכים לשקול ביחד עם המצב הכללי של החולה, צילומים מתאימים בייעוץ של המשפחה. אפשר לטפל באופן שמרני או גם לאופן ניתוחי, כאשר שני הטיפולים האלו, המטרה היקרית של לשפר את איכות חיים של החולה, לתת לו אפשרות שהוא יכול להיות יותר נייד, הליכה יותר טובה וללא כאבים, כשיהיה לו איכות חיים לתפקוד יום יומי.